רגע, עכשיו אני מסריט. אתה רואה? פה גם כן אותו סרט. תקרה תחתונה. לראות. רואים פה את כל היונים. כל היונים פשוט נשארו במקום שלא ממוגן. הנה, בבקשה, בוא תראה, כל היונים תראה איפה הם נכנסו. למה הם לא מזמינים אותנו? תראה, דבר עם צרי, תראה איזה עבודה יפה, חבל על הזמן. ממש יפה, ארסורה. רואים את הרשת, להקה של יונים. יאללה, שמנו דוקרנים פה, ששנו את העניינים. רואים, זה מבפנים. כך, תלם אותי קצת.